אז היום שבעה סימנים שאת שונאת את עצמך, או ממש לא אוהבת את עצמך. למה זה חשוב? כי כשאנחנו רואים את זה, אנחנו יכולים לתקן את זה. אז בשביל זה הדבר הראשון הוא קודם כל לשים לב. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג לזוגיות, ואני עוזר לאנשים לחזור לציר הכוח. אם אתם אוהבות את הסרטונים, אתם מוזמנות גם לקורס שלי, וגם להרצאות הארוכות שלי, יש לינקים כאן, אפשר לרכוש את הכל, ולא בהרבה כסף. אז, מה הסימנים שאת שונאת את עצמך? הדבר ראשון, יורדת על עצמך. כשבן אדם כל הזמן יורד על עצמו, מבקר את עצמו באכזריות, אני כל הזמן שומע נשים וגברים שמבקרים את עצמם באכזריות, ולא סוחים לעצמם על דברים שהם עשו לפני המון זמן, וגם מה שעשית אתמול, קודם כל לסלוח. מה זה משנה? זה כבר נעשה. סלח לעצמך. זה הדרך שתרגיש יותר טוב, ולא להעניש, ולהגיד דברים רעים על עצמי, לדבר לעצמי במילים יפות. בקיצור, לרדת על עצמי בצורה קשה ואכזרית, זה ממש אקט של שנאה עצמית. זה הדבר ראשון. שתיים, לא מרגישה בטוחה ליד אחרים. כלומר, כל הזמן ליד אחרים את משווה, הם יותר מצליחים ממני, הם יותר יפים ממני, הם יותר זה ממני, הם יותר זה ממני. קום להיות בהודעה על מה שיש לי, תמיד השווה, מה חסר לי, מה אין לי, ולכן ליד אחרים זה מאיים עליי, הם יותר ממני, יש להם יותר ממני וכן הלאה. כלומר, ההשוואה הביתי פוסקת הזאת לאחרים ולמה היה יכול להיות. שלוש, לא דואגת לעצמך. בין, נתחיל מלאכול טוב, לישון טוב, לנוח, קודם כל, דואג לעצמי. אבל גם דאגה יותר גדולה, דאגה, לא לקחת עצמי במקומות שלא טוב לי, לא להישאר במקומות רעילים לי, לא להיות עם אנשים שלא מתנהגים אליי יפה. מה, לדאוג לעצמי, להיות ההורה שאף פעם לא היה לך, לדאוג לילדה הקטנה שבפנים. מי ידאג לך? אף אחד לא ידאג לך. את צריכה לדאוג לעצמך. אוקיי, ארבע. לא מאפשרת לעצמך להיות מאושרת, אני כל הזמן עובד עם אנשים, אני נותן להם אישורים. בבקשה, הנה, את רוצה לצאת עם מישהו צמח בעשר שנים? בבקשה, אני אתן לך אישור. רוצה לצאת עם מישהו מבוגר בעשרים שנה? אני אתן לך אישור. ניתן לכם אישור לשחק בבוץ, ליהנות. תנו לעצמך אישור. אנחנו לא נותנים לעצמנו אישור, אנחנו מונעים מעצמנו. אז למנוע מעצמנו להיות מאושר, זה פשוט אנחנו מונעים מעצמנו, אנחנו לא מאפשרים לעצמנו, וזה סימפטום של חוסר אהבה עצמית, ופשוט צריך לשים לב, יש דברים שאני רוצה, אבל בשביל מה? אבל לא כדאי, כדאי מאוד, תנו לעצמכם אישורים. אוקיי, חמש, את מבודדת את עצמך. כלומר, לא רוצה להיות בחברה, כי חברה זה לוחץ עלייך, את לא מרגישה נוח, את לא מרגישה מספיק, אנשים נראים לך לא נחמדים, יש איזה בידוד. הבידוד הזה, או שהם לא מספיק טובים בשבילך, או שהם, את לא מספיק טובה בשבילם, אבל זה לא בגובה העיניים, וזה זה שהוא אומר בעצם, אני לא מספיק בשביל להיות חלק מכולם. אני לא מספיק שווה בשביל מה שכולם, ויש לי לקוחות, לא יכולת לשבת בית קפה. לא, כולם יכולים, והיא לא יכולה. למה? היא לא מרגישה נוח. מה זה לא נוח? אין לך זכות. לא מאפשר את עצמך. אוקיי. אז זה מבודד את עצמך. אחרון, את לא, אחרון, מספר 6, את לא עצמך ליד אחרים. עכשיו, כולנו, יש לנו קצת קשיים כאלה, כולנו קצת מרצים, אבל את כולנו לובשים איזושהי פרסונליטי, אבל יש אנשים שזה מאוד מאוד קשה להם להיות עצמם. הם מאמינים שהם יהיו עצמם. או אומרים לי אפילו, ביום שיגלו מי אני באמת, לא יאהבו אותי. איך אפשר לאהוב אדם כמוני? אז זה שנאה עצמית. למה אי אפשר? את מקסימה, למה אי אפשר לאהוב אותך? בדיוק כמו שאת, עם כל החסרונות והפתיל הקצר והזה וזה, זה מקסים. אז אני תמיד אומר לאנשים, אני אוהב נשים מעשנות, יש משהו סקסי באישה מעשן. תאהבי את עצמך כמו שאת. אז לא להיות עצמי ליד אחרים, זה אומר שעצמי האמיתי לא ראוי לאהבה, ככה אני מאמינה. ואחרון, מפחדת לחלום בגדול. זה הרבה אנשים יש להם את זה, אני לא אצליח, למה לי? איך שמתחילים לחלום, אומרים, טוב, לא, אני כבר מבוגר מדי להיות שחקן כדורסל, אני מבוגרת מדי לשיר, אני לא אצליח בעסקים, אין לי את הראש, כל דבר אתם מסרסים עוד לפני שאתם חולמים. ילד קודם כל חולם. עזוב את הביצוע עכשיו, תנו לעצמכם לחלום, זה על עצמי. מותר לי לחלום, לפחות בעולם הפנטזיה שלי מותר לי לחלום, לא, אנחנו מסרסים את עצמנו על ההתחלה, זה שנאה עצמית. תנו לעצמכם לחלום, והצעד אחד קטן לכיוון החלום. אתם רוצים לעשות את העבודה הזאת, איך לאהוב את עצמי, איתי, צרו איתי קשר, או בעזרת הקורס שלי, או בעזרת הסרטונים שלי, אתם מוזמנים ליצור את הקשר, לקחת את אחד מהשירותים שלי, וחוץ מזה ההתחלה זה להגיד, אני בסדר והכל בסדר כרגע, כמה נשימות ולנוח רגע בתוך הרגע הזה. הכל בסדר. שיהיה לכם יום מקסים.